בשיעור הקודם למדנו איך לבנות תפריט ראשי לאתר אינטרנט ולעצב אותו באמצעות פלקס, אבל יש כמה דברים שלא סיימנו בפלקס, וכדי שנסיים אותם, השיעור הזה אנחנו נבנה גלריה של תמונות. אז בואו נתחיל. נדביק פה את מה שהכנתי. הכנתי מבנה פשוט של דיב אחד, קראתי לו קונטיינר, ובפנים שמתי שלושה דיבים. בכל דיב שמתי תמונה. אז בעצם יש לי פה קופסה אחת גדולה, עם שלושה קופסאות בתוכה, ותמונה בכל קופסה. בואו נשמור את הדף. ונראה פה משהו שהוא לא ממש יפה בכלל. אז אנחנו רואים שהתמונות בגדלים שונים והן לא נוחות. אם אנחנו נמתח את האתר אינטרנט, אנחנו נראה שהן עדיין אחת מתחת לשנייה. אז בואו נתחיל לסדר את זה. נלך לקובץ של העיצוב שלנו, נרד למטה ונתחיל לעצב. אז יש לנו את הקונטיינר שהוא האבא של כל הקופסאות שבתוכו. בנוסף יש לנו את התאים בכל אחד ואחד, ובנוסף יש תמונות. ניתן לקונטיינר הראשי Display Flex. עכשיו בגלל שפלקס בצורה דפולטיבית הופך את זה לשורה, אז אנחנו יכולים לראות שהכל פה וזה לא נשבר. זה כבר שינוי טוב שאנחנו רואים, אנחנו לא צריכים לגלגל כדי לראות את כולם. מה שאנחנו כן נעשה פה זה להגיד לכל תמונה שתהיה בגודל בדיוק שאתה מספק לה. עכשיו לתא אין גודל, אז קודם כל נגדיר לתא גודל. עכשיו במקום לעבוד עם מידה מדויקת להגדיר מה הוויד שלו, ונגיד נעשה 400 פיקסל, זה מקובע, הוא תמיד יהיה 400 פיקסל. אבל אם אני ארשום max וויד 400 פיקסל, אז התא הזה יגיע עד 400 פיקסל, לא יותר מזה. אנחנו נעשה גם max height ונשמור. אתם תראו שלא יצא יותר מדי שינוי, אבל מה שקרה זה שהתמונות, פתאום התמונה הזאת קפצה לנו לאמצע המסך, וגם זאת, הם נצמדו. למה הם נצמדו? כי באמת התאים קטנו, אבל התמונה עדיין חורגת מהתא, אז בגלל זה אנחנו רואים את התמונות גדולות. עכשיו מה שנעשה, אנחנו נקבע שהתמונה תהיה בגודל התא. איך עושים את זה? נגיד שהוויד והאייט שלה יהיו 100%. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו שורה של כל התמונות, וברגע שיש מקום זה נמתח, ברגע שאין מקום זה פשוט מתכווץ. אנחנו רוצים לעשות משהו קצת יותר מעניין, מתי שאין מקום שזה ירד שורה. אז בשביל זה אנחנו צריכים להגיד לפלקס שלנו שיהיה לו פלקס וואפ. זה אומר לחתוך את השורה או לא. דפולטיבי זה no wrap, לא לחתוך את השורה. בוואפ השורה תיחתך. מתי שאין מקום אנחנו נראה את זה נופל. כבר התקדמות יפה. ומה שאנחנו רואים פה שזה דבוק לצד שמאל. אז בואו נשים את זה במרכז כדי שזה גם יהיה יותר מסודר ויותר יפה. אנחנו נגיד satisfy content center. עכשיו אנחנו רואים שזה ממורכז. עכשיו בשביל מרווחים, נעשה מרווחים חמודים, נשתמש בגאפ 10 פיקסל. עכשיו יש לנו 10 פיקסל גם ככה וגם ככה בצדדים. אז אנחנו רואים שאנחנו יכולים לעשות דברים יפים עם פלקס. עכשיו אנחנו נראה עוד משהו. כל התאים בגודל מסוים. עכשיו יש תא אחד שאני רוצה שהוא יהיה תמיד כפול משאר התאים. נגיד ניקח את התא האמצעי, או שהוא יהיה שני מתי שאנחנו במסך יותר קטן. בואו נעשה כזה דבר, נכריז על קלאס חדש כל 2 שיהיה בגודל 2, ולשום flex grow
2. אנחנו נראה שזה לא שינה כלום, משני סיבות. 1. לא הכלנו את הקלאס הזה על אותו קונטיינר. ו2. אנחנו נראה אחרי שנפעיל את זה. כן הפעלתי. עכשיו קופצים עכשיו לסיבה השנייה. למה זה לא נראה? בגלל שיש לנו את המקס וויד. אז אנחנו נבוא לפה ונרשום מקס וויד אנסט. אז אחרי שעשינו את האנסט, נשאר לנו לעשות שינוי אחרון, להגיד שזה בתוך הקונטיינר שלנו ולשמור את הדף. עכשיו אנחנו רואים שפתאום השינוי קרה, כי מה שהגדרתי לו שתמיד הוא יהיה כפול 2 ממה שיש, או שתמיד ייתן לו גודל כפול ממה שהוא יכול לתת משאר התאים, אז עכשיו זה נשבר, אבל כשנגדיל אנחנו נראה את זה מסתדר. אנחנו רואים שפה זה באמת תמיד כפול 2, וכמה שנקטין פתאום הוא נהיה כפול 2 כדי לאפשר, והוא נשבר שורה כדי לאפשר לכפול 2 להיות, עד שהוא יגיע לגודל שהוא לא יכול והוא ימתח על הכל. כרגע זה לא משהו שנוח לנו בעיצוב, אז נבטל אותו. והעיצוב חוזר עם זרימה נוחה וטובה.